תרבות ובכלל, שבת 5:15 בערב בערוץ הישראלי. הרבה אנשים גדלו על שתי האורחות שלי כאן, גליה ישי וציפי מור. עולה עולה עולה, עולה עולה עולה, עולה עולה עולה, עולה עולה עולה. אני מהתוכנית רגע עם דודלי והבית של פיסטוק, ותוכנית חדשה שנקראת ברני. אני שיחקתי בפרפר נחמד, בתפקיד של פינגי, שמדבר ככה, פינגי. ובסופי טופי, בערוץ 2, התפקיד שלי היה טופי, הייתי תנין, שמדבר ככה. ימינה, עוברים את ההר מעבר לשביל ליד הענן. יש בית מוזר, הוא מצחיק וקטן. מה בדיוק ההבדל בין קהל של מבוגרים לקהל של ילדים? קהל של ילדים קצת נמוך משום מה, אני לא יודעת למה, מה קרה. אבל בעיניי ילדים זה עם חכם, אבל אני חושבת שלילדים ממש קטנים אז מדברים טיפה יותר לאט, כי שמדברים בספיד הם לא כל כך מבינים. ילדים זה עם מאוד ספונטני, מאוד אמיתי. למשל, אם אני אומרת לילד, אוי, אתה נראה כמו איזה חביתה, הוא מתעלף מצחוק, מתעלף. אבל אם אני אגיד למישהו גדול, חייל, אני אגיד לו, אתה נראה כמו חביתה, הוא יכול להעיף עליי חביתה. את מבינה? בואו נשיר, מה זאת בכלל מדינה? בואו נשאל, מתי ואיך היא נולדה? אתם מופיעות גם בחו"ל. הופענו באנגליה, בקהיר, במצרים, הופענו באמריקה. ילדים באמריקה הגיבו נורא בגעגוע, נורא ב... הם לא רואים את זה כל יום. נורא כיף להביא שמחה לילדים האלה, חוץ מזה גם ההורים שגדלו גם על התוכניות, וזה, הם פשוט יושבים עמומים כאילו שהם בני 3, כזה יואו. איזה בית יש לפיסטוק, פיסטוק, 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 פיסטוק. כל הזמן אנחנו חושבים ומשקיעים מחשבה באיך לעשות את מה שאנחנו עושות יותר טוב ויותר טוב. יש הצגות שאנחנו מאוד מאוד מתרגשות כשזה ממש חדש הכל, וכשזה פחות חדש אנחנו כל הזמן אומרות אחת לשנייה, בואי נקשיב אחת לשנייה, כי הקשבה זה הדבר הכי חשוב על הבמה, ובואי נבוא באהבה לקהל, ואז הקהל מחזיר לנו שפע של אהבה בחזרה. אנחנו נורא אוהבות ילדים, ואנחנו בעצמנו ילדות עם כל השנים שחלפו, ואני נורא אוהבת לעשות ילדים, אני בעצמי ילד, אני לא... למה את מתכוונת? לעשות מיון. הבוקר מעלינו מפציע, כשהלילה אותנו עוזב, הארץ הזאת של כולנו. זה המון חיים והמון כיף, זה המון שמחה, ותוך כדי השמחה והכיף באה היצירה, ואז אנחנו מציעות את הדמויות. האמת שרוב הדברים זה אנחנו יוצרות, אז זה לא שמישהו מכריח אותי לעשות דמות מסוימת. אני רואה מישהו ברחוב, הוא מצחיק אותי, יש לו איזה עיוות, הוא מדבר בצורה מסוימת, מגניב אותי, אני אומרת וואו, עליו אפשר לעשות תפקיד. אתן עושות גם חיקויים של דמויות פוליטיות או... שדמויות פוליטיות, חוץ מ... ארק פרון, שהוא היה אלוף שלי בצבא, אז אני לא כל כך עושה, אבל אני יותר עושה דמויות מהחיים. אולי גליה. של בן גוריון. השבוע עשיתי ואמרו לי שזה טוב. תעשי. מדינת ישראל תקום בלי הבדל דת, גזע, למי? הבית שלי ושלך, אותה בנו סבא שלי וסבא שלך. שחקנים זה עם שמצלם בעיניים אנשים,
כל הרחוב הוא גלריה של דמויות של אנשים. נגיד איזה מורה שפתאום אומרת לי, אני אומרת לה, תראי, אני רוצה למכור לך הופעה שלי ושל ציפי, והיא ככה וככה וככה, אז היא אומרת, אני צריכה לפנות לצינורות המקובלים. אז למשל, מורה כזאת ראויה לחיקו... מה זה? איזה צינור? איזה מקובל? מה נהיה? אני מוכרת לך הופעה, אני לא מוכרת צינורות. צינורות מקובלים. אז אני סוגר את הטלפון ואני מחכה אותה לעצמי. אחר כך הדמויות האלה עוברות לבמה, אני מראה לציפי, וציפי לנדלקתו שלו, ואז אנחנו ממשיכות הלאה. יש לי מדינה קטנה וצעירה, המדינה שלי ואני שלה. שיצא לי לראיין אתכן בפעם הראשונה. אתן מתראיינות מאוד טוב, אני חייבת להגיד.